אז עוד סרטון אחד לאחד יוצא לו לדרך, ואני בדרך לבת דודה שלי, לה, אתם כבר מכירים אותה מהסרטון הקודם, היא ממש הבסטי שלי, והיא זאת שתעשה את מבחן הטעימה. היום אנחנו הולכות לעשות אחד לאחד בקפה לנדבר. אתם ביקשתם המון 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 בתגובות, אז כן, אני בדרך להילה ואז ללנדבר. בואו נתחיל בסרטון. וואו, פעם ראשונה, הילה, מחכה לי, אני בשוק! למה זמן? היי לכולם, ותודה שחזרתם לערוץ המתוק שלי! טאטאם! קיצר! אוי, אני אוהבת המצלמה, זה נחמד. תפתחי לי גם ערוץ יוטיוב. אוי! במיוחד בבצק הזה של לנדבר, זה שהבצק מלוח והמילוי הוא מתוק. אז אנחנו נסיים לאכול פה את הכל, ואז שנחזור הביתה אנחנו ננסה להכין את זה אחד לאחד. בקערת המיקסר עם ובלישה נשים 600 גרם קמח וכפית שמרים יבשים. נוסיף בהדרגה 2 כוסות מים. ולאחר מכן נוסיף 1/4 כוס שמן זית. לאחר שהבצק מתאחד, נוסיף חצי כפית מלח ונלוש לפחות 10 דקות להתפתחות גלוטן בבצק. ניתן לבצק לנוח עד הכפלת הנפח. נחלק את הבצק ל4 חלקים. נרדד כל חלק למלבן ארוך. נמרח בנוטלה או בממרח לוטוס. נגלגל את הבצק צמוד כמה שאפשר ונהדק. נחתוך את הבצק לחלקים שווים ונעביר לתבנית מרופדת בנייר אפייה. נמרח את הרוז הלך בחמה מומסת ונכניס לתנור שחומה מראש לחום הגבוה ביותר כ7 דקות. לאחר האפייה ננפה מעל אבקת סוכר. וטאדאם! אין על רוזלך שיוצא מהתנור. ימי! טאדאם! אז כמו שאתם רואים, גם סבו שהצטרף למבחן הטעימה. איזה כיף! ונעבור למבחן הטעימה! כמה זה טעים? וואו, טעים בטירוף, ובאמת זה מה שמקפיץ את הטעם, המלח מאזן את הטעם, השמן זית, זה פשוט מהמם, אין על הרוז הלך של לנדבר. הילה, מה את אומרת? אני אוכלת. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איפה הייתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון אחד לאחד. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!